מעיין, מי זה? תראי לי אותו. מעיין, איפה הוא? מעיין, תעשה לו שלום. תן לו כיף, מעיין. וואי, תן לו כיף, מעיין. זה ספיידרמן האמיתי, וואו. מי יודע לעשות כמו ספיידרמן? תעשו ככה, זוזו אחורה. הוא הולך לקפוץ. וואו, ספיידרמן אמיתי. וואו, תן לו כיף. לך תן לו חיבוק. לך תן לו כיף. יש לנו ילד, קוראים לו מעיין, ויש לו יום הולדת היום. תן לו כיף. וואו. בנות. מעיין, אתה חזק. ספר, יאי. אוקיי, שימו לב, תסתכלו מה הוא הולך לעשות. אל תרוצו אחריו. זה משהו. רגע, בואו ילדים, תעצרו פה. הולדת שלך. כולם פה הולך לעשות משהו. אוקיי, כולנו סופרים עד שלוש. מעייני, רוץ אליו, מעייני. מעיין, תראה. וואו, כל הכבוד לספיידרמן. רגע, רוצים לראות עוד? כן. אז בואו נעודד אותו כולנו ביחד. קדימה, ספיידרמן! ספיידרמן! וואו! זה לכבוד היום הולדת שלך? כן, וואו, מעיין! מעיין! הוא הולך לעשות עוד. מעיין, בוא לידי, מעייני, בוא, תראה את ספיידרמן האמיתי, אני לא מאמין שהוא בא. וואו, מעיין, תראה, אני חושבת שהוא ראה אותך, הוא בא במיוחד לשמוע. וואו, תראה, הוא רוצה לך שלום. 3, 2. וואי! וואו! כל הכבוד, עם חולות כפיים! רוצים ללמוד גם? וואי! אנחנו עכשיו הולכים לעשות מחנה אימונים עם ספיידרמן. יש! איזה תרגילים אנחנו הולכים לעשות? זה ספיידרמן! ראשון, שימו לב. מי יודע לעשות כמו ספיידר? יאללה, תעשה כמו ספיידרמן. אם זה קל מדי, להחליף רגל. אני גם רוצה להתאמן. תעשי. גם מבוגרים יש מה לדעת. תעשי. יאללה. למה את לא עושה? וואו, יפה. ספיידרמן, יש מעיין. תראה. והכי אחורה שאני יכול צניח. וואו. זה כזה.